לשמועת ראובן בן אסתר. הרבי כותב היום ביום יום שכל איש בישראל עליו לדעת. כל יהודי צריך לדעת כי הוא שליח של אדון כל. למען הביא לפעול לפועל בכל מקום שהוא את רצונו יתברך וכוונת בריאת העולם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כדי שאנחנו מגשימים את מטרה של בריאת העולם. שמה המטרה של בריאת העולם? שהם להאיר את העולם באור תורה ועבודה. אנחנו מגשימים ואיך, אותו גם? ואיך עושה את זה? הוא על ידי קיום מצוות מעשיות והשראת מידות טובות. אנחנו לא יכולים להגשים אותו, הוא נמצא בלעדינו. אנחנו מקשים את הרצון שלו. אנחנו צריכים לזכות שהקדוש ברוך הוא לא צריך אותנו, אבל גם כשלא צריך אותנו, זה מזכה אותנו שאנחנו נעשה את מה שהוא רוצה. זה לא שחס ושלום הקדוש ברוך הוא בלעדינו לא יסתדר. ודאי שהוא מסתדר גם בלעדינו. בהלכה, אנחנו משני הלכות, אז אנחנו מדברים על אוכל. אז אתמול דיברנו על תולעים. עכשיו השאלה היא, על מי אני יכול לסמוך שהוא בדק את, אם הוא באמת בדק את זה או לא בדק את זה. כל איש ואישה, ובכללם נער מגיל 13 ואילך ונערה מגיל 12, נאמנים לבדוק מזון מתולעים. גם אם זה מזון שהוא מוחזק כמתולה. אם הם בדקו את זה ויודעים איך לבדוק את זה, אתה סומך עליהם. אלא שנדרש מהם אלה שבודקים, להכיר את סוג המזון כדי לדעת מה לחפש ואיפה לחפש. יש, לכל פרי יש את המקום איפה התולעים יכולים להיות. אז הם צריכים להכיר קצת את הנושא הזה. קטן, ילד קטן מתחת לגיל זה, והוא יהודי שומר תורה ומצוות, אז הם לא נאמן בבדיקת, כי זה רק מגיל בר מצווה והלאה. מה קורה שבן אדם אחד שיש לו קשיי ראייה, והוא מסתכל, אבל הוא רואה במכשירי ראייה, הוא מסתכל דרכים משקפיים, או האם זה בסדר, אפשר לסמוך על הבדיקה שלו. מה קורה עם בן אדם שאתה סומך על הבדיקה שלו ובכל אופן גילית התולעים, אז מי עכשיו הלאה אסור לך לסמוך עליו? אתה צריך לחפש מישהו שכן. בתפילה אנחנו בקטע שאו מנחה ובוא לפניו, אחרי שאתמול דיברנו על השלוש הבו, כן? אז אחרי זה כתוב שאו מנחה ובוא לפניו, הכוונה מי שאו מנחה? זה אומות העולם. איך אמרנו קודם? אחרי שלמדנו כל, אתמול תאהבו, כן? אהבו לשם ממקומו, זה הכל גם לגויים, כן? אז אנחנו אומרים גם כן, שהגויים יישאו מנחה ובואו לפניו, ישתחוו בהדרת קודש. זה בימות המשיח, כתוב הרי במלחמת גוג ומגוג בנביא, בישעיהו שמתנבא על מלחמת גוג ומגוג, כתוב שאלה שהגויים שישרדו בזמן ביאת המשיח, אז הם יגידו לגויים שיביאו מנחה, סו מנחה ובואו לפניו, שגויים יבואו להשתחוות לקדוש ברוך הוא, וישתחוו להשם בהדרת קודש. לא סתם להשתחוות אל השם, אלא להשתחוות אל השם עם בגדים מסודרים, בהדרת קודש, זה כשאתה מכבד מלשון כבוד לקדוש ברוך הוא. אז זה מה שאנחנו מנסים להגיד פה, בהמשך התפילה פה, על שלנו יום טוב, כל טוב, שבת שלום, בשורות טובות. אמן.